בזוהר פרשת ויצא בסדר דשמיא נלמד את הקטע ויקשר ילדה רחל את יוסף. זה בדף קופנון ח' עמוד א', בספרים שלנו, דהיינו הזוהר השלם, זה ב-192. ואמר רבי אלעזר כתיב ויקשר ילדה רחל את יוסף. מה חמה יעקב למאח לאורחיה? מה ראה יעקב שהחליט פתאום לעזוב? מה פתאום עכשיו מחליט לעזוב? מה העניין לעזוב עכשיו? הרי עד עכשיו היה בסדר. כאילו חיכה שרחל תלד את יוסף. קדי תלד יוסף, ועד לתלד יוסף לבעל למאח לאורחיה. ועד שלא נולד יוסף, הוא לא רצה לנסוע, לקחת את דרכו. אלא הוא כמורה, כלומר בעלי המדרש הסבירו את הטעם. רש"י מביא את המדרש רבה ואומר, עכשיו נולד שטנו של עשיו. גם אז הוא מזכיר את זה, דחמה דתלד שטנה דעשיו. שעכשיו נולד שטנו של עשיו, דהיינו האלטר אגו של עשיו. יש עשיו ויש הכנגדו. עשיו הוא איש שדה, הוא החיצוניות של העולם הזה. אבל לכאורה גם יוסף מהלימים הלומים בשדה, גם הוא מתקשר לאותה בחינה של עשיו. לכן שנו אותו אחיו. אבל לא תמלוך עלינו וכולי, ראו עוד פעם, הנה אחד כמו ישמעאל, כמו עשיו. ולא הבינו את צדקתו וכוחו של יוסף, של משיח בן יוסף, שאף על פי שהוא עוסק בחיצוניות, בעצם מתקן את החיצוניות. הוא לא נטמע בתוך החיצוניות, אלא אדרבה. הוא מרים ומרומם את כל החיצונות, מה שכן עשיו, הוא מכור, הוא משועבד אל התאווה, אל העולם הזה, אל הכבוד, אל הגאווה וכו'. הגם שגם מבני יוסף גם כן נפלו בפח הזה של הכבוד, כמו ירובעם בן נבט, דהיינו מנכדים של יוסף. אבל יוסף לא, אדרבה, הוא התיקון דווקא. טוב, נראה זו עכשיו, תחזה. תחזה הכוונה, יש טעם אחר. למה דווקא יעקב החליט? הטעם הוא נכון, אבל יש עניין אחר שלא מוזכר אצל חכמי המדרש, והזוהר מזכיר אותו כאן. יוסף אשלים דוכתה בתרי, ויוסף זכלה. בעצם יוסף הוא השלמות של יעקב. אלה תולדות יעקב, יוסף. מה זה? זה התולדות יעקב, זה רק יוסף. מה עם יהודה, מה עם משיח בן דוד והכל? מה עם יששכר, מה עם הכהונה, הלוי וכו'. אלא ודאי, יוסף, הוא בא להשלים את המרכבה. השלים דוכתה, דיקרא צדיק, שהוא בעצם סוד היסוד. יעקב זה תפארת, ויוסף זה היסוד. והיסוד משלים את התפארת. הוא באותו קו של התפארת. ואחר סיומה דגופה, וכאן זה סיום של הגוף, כמו שיש קומת הגוף, התפארת זה חזה, והיסוד זה הסוף של הגוף, לא הרגליים, אל תסתכלו ברגליים, הגוף זה למעלה, אז הברית הוא בעצם סיומה דגופה. כמאן דחמה יעקב השתלם גופה, עכשיו יעקב ראה שהגוף, דיינו הגוף הרוחני, קומת אדם, מה שנקרא, נשלמה, נשלמה קומת אדם, אז עכשיו בוא, נגמר התיקון, בוא נלך. בא הגוף למאח לאורחי. אז הגוף הזה, הוא רוצה עכשיו, זה הגענו לסיומה, ואז אין לו כמה לעשות פה. בסיומה דגופה הוא ברית, ועם כל דה בנימין אשלים חושבנה, ובכל זאת, ובכל זאת, מה זה בנימין? מה זה עניין של בנימין? בנימין זה האתרה. יש היסוד, ויש האתרה שהיא בעצם שהכתר של היסוד, והתרה זה המלכות. ואם כל דה בנימין אשלים חושבנה דבי השתלמו תרסר, שרק על ידי זה אז נשלמו להיות 12. והיא תמה וכי לא הווה ידע יעקב דעת כאן להשתלם שבטין. עכשיו לפי זה, למה יעקב הלך? היה צריך לחכות לבנימין שיוולד. אם הוא אתה אמרת בהתחלה, השלמות זה יוסף. אבל זה לא כל כך נכון. למה הברית, יש בה את העטרה. והעטרה בלי ברית זה לא ברית. זה לא, מה אנחנו עושים בברית מילה? הסרת העורלה של הקליפות, ואז מתגלה את העטרה.
אבל האתרה היא בעצם זה העיקר. זה לא נכון. האתרה היא שלמות של היסוד, והולכים ביחד. ולכן יוסף לי השם בן אחר. היוסף לי בן אחר, הוא בעצם זה השלמות של היסוד על ידי האתרה. מה היא טעמה? וזו השאלה של הזוהר. למה היא טעמה לה אוריך עד יציאלית בנימין? והשתלמו שבטין. לטעמיך, לטעם של הזוהר. למה יעקב לא העריך את הזמן? למה לא נשאר עד שרחל תביא את ה-12 ועל זה נשלם הקומה. הקומה של אדם לא נשלם ביסוד, אלא באתרה. למה לא חיכה ללידתו של בנימין? אלא יעקב בחוכמת העבד. יעקב עשה את זה בחוכמה. כלומר, היציאה צריכה להיות בעת יוסף. חוץ מהטעם שאמרנו, שבית עשיו לקש, בית יעקב אש ויוסף לאהבה, עכשיו נולד סתנו של עשיו, יש טעם יותר גבוה, יותר עמוק, שהזוהר רוצה להסביר לנו. שהוא שלמות הגוף, שלמות הגוף, יוסף, אבל זה לא בדיוק שלמות הגוף. שלמות הגוף זה האתרה, זה בנימין, אז למה לא חיכה? עד שתלד רחל את בנימין. אלא יעקב ברומת העבד ומילה ידע אמר ודאי ישתלם הכה כולו שבטין. הידענה דתיקונה דלילה שריעה עליהו כדקאיות. ובהרעדה לליבל דישתלמו. באמת, אם היה נולד בנימין, אז שלמות התיקון כן נעשית. בבנימין זה שלמות התיקון. אבל הוא לא רצה שהשלמות תהיה בחוץ לארץ. ללי בדשתלמו בארדה, הוא לא רוצה שיהיה בארץ אחרת, בארץ הזו של חרן, אלא בארעה קדישה. הוא רצה שהמלכות תיוולד בארץ הקדושה. תחזה. בואו ראה, דאחיהו, דקרו את ארץ השבטין, תיקונה דענמה, תתאה, נינו, הנה, הנה, וזה תיקון העולם. 12 שבטים הם תיקון העולם. לא של האמריקאים, כן? תיקון, תיקון העולם. תיקון העולם זה 12 שבטים. התיקון התחתון, כן? לא העליון. העליון, אנחנו נראה בעצם, זה מדרגה אחרת בפרצופים. אבל התיקון של הגויים, הכוונה של, של האנושות, היא דווקא על ידי 12, שכידוע הם 12 צירופים של הוויה. יש ביות כבבקה 12 צירופים. כל חודש יש לו צירוף, וכל שבט יש לו צירוף שלו. יהודה זה הצירוף הראשון. ישמחו השמיים ותגל הארץ. יות כבבקה. למה הוא שמי בקרבו? יות כבבקה, יהודה, יות כבבקה. השאר, יוד כה כבב, יוד וב כה כה, כל אחד יש לו את החודש שלו, יש לו את ה... יהודה זה ניסן, זה החג הגאולה, זה חודש הגאולה, זה אביב. ומכאן והלאה, אז מתגלים, מתבררים מה השבטים. על כל פנים, הם כנגד הזמן גם כן, כל המערכת של, ה, ש, של הזמן, ה-12 שבטים, כמו הזודיאק, מה שנעשה בכל המזלות, במזלות, כן? אז יש גם כן ה-12 מזלות שכנגדם יש 12 שבטים. וכיוון דיציאלית בנימין, מיתת רחל. עכשיו שנולד בנימין, מתה רחל. ונטלה דוכתה היעלמה תתאה ולקחה את המקום בעולם הזה. זאת אומרת שבאמת המקום שלה זה בדרך, כמו שנראה, אבל היא השלימה כשהגיעו לארץ ישראל, אז סיימה, כתוב, ואני בבואים מפדן, מתה עליי רחל בארץ כנען בדרך. כלומר, בארץ כנען, כשהגיע ממש לארץ כנען, אז מתה עליי רחל. ואלדה, ליתה את בנימין, כאילו בנימין הוא לוקח את המקום של רחל עכשיו. רחל סיימה את התפקיד שלה, של המלכות, תתה, בגלל שרחל ולאה, תיקון רחל, תיקון לאה, זה שתי הפנים של
שכינה. השכינה בבחינת החיצוניות זה רחל, והשכינה בבחינת הפנימיות זה לאה. לאה זה אותי אותה, אל. והיא סוד הפנימיות. כתר תורה, יששכר, כתר כהונה, לוי, כתר מלכות, יהודה, היא הביאה את הפנימיות של עם ישראל. מלוכה, כהונה ותורה. אבל יוסף זה שם טוב, עולה על גביהם, וכתר שם טוב עולה על גביהם, שהוא בעצם הסוד של התיקון החיצוניות. למה גם מלך, שאם החיצוניות הוא לא מתוקנת, הוא גנב, הוא שקרן וכו', אז הוא לא שווה כלום. כהן גדול, אם הוא רמאי או לוקח שוחד, הוא לא שווה כלום, גם אם יש לו כהן גדול, גם אם יש לו כהונה גדולה. וככה היו כהנים גדולים בעוונות הרבים. כמה כאלה שקנו את הכהונה. אז השם טוב הוא זה שעושה אותך, זה לא שאתה כהן, אתה יכול להיות אדם פשוט, ושם טוב, טוב, שם משמן טוב. על כל פנים, יוסף לוקח, בנימין לוקח את המקום של רחל, כאן ניתן בנימין, ברק קדישה, דוד הכתיב, אני בואים פדם ביתה על הרחל, הנה, ברץ כנען בדרך, בעמוד 193, ותמן מיתת רחל ונת לה דוכתה, שם את הרחל ולקחה את החלק שלה, היה על מטתה, להתיישבה בביתה שלמטה, שעכשיו הבית שלם, ויכולה עכשיו ללכת מנועת הכבוד. וכל זמנה דרחל קיימה, על מטתה, לא התקיימה בהו. וכל מה שרחל הייתה חיה, בעצם אי אפשר לעשות את התיקון על ידי בנימין, על ידי הזכר, על ידי הבן שלה. אז במיטה שלה היא לקחה את מקומה למעלה, וביתה דנו והבית עכשיו בשלימו הבית למטה, הוא יהיה בשלימו על ידי מי? על ידי בנימין. והיא תמה, ואם תאמר, לאה אמה אל המיטת בהו זמנה, אם באמת אנחנו מדברים על השכינה, ועכשיו זהו, השכינה סיימה את התפקיד שלה, כביכול, על ידי י' בית שבטים, אז גם לאה, אלא מה כבר מה לעשות, אז יש את הדרך הביתה, כביכול, שתחזור לעולם העליון, למה רק רחל? אלא בגין דבטה בעלמא אילאה, צריך להגיד, היות שהבית של לאה, התיקון של לאה זה עולם הפנימי, עולם דיטקסיה, יש עולם דיטגליה ועולם דיטקסיה. לאה זה דיטקסיה, זה עולם הנסתר, זה עולם הפנימי, זה עולם הנשמות. רחל זה העולם הזה, יפה, יפת תואר, יפת מראה, היא רואה את צאן אביה, היא המנהלת את המשק של הבית. היא מביאה את הבכור שורו הדר לו, כנראה הם כאנה בהם עמים ינגח, את המשיח של המלחמה, שהוא משיח בן יוסף, כנראה הם כאנב. אבל לאה זה לא, התיקון שלה זה לא העולם הזה. התיקון שלה היא להמשיך את הרוחניות בעולם הזה, לכן היא לא צריכה למות בגלל שהיא לא קשורה כביכול לאדמה, כמו שרחל קשורה לאדמה. לכן רחל היה צריך מצד אחד להביא את הבן שלה בעולם הזה, מצד שני רחל היא זאת שמרגישה את הגלות יותר מכולם, רחל מבקל בניה, מבקל בניה וכולי, והיא מרגישה בעצם את, למה היא בדרך, כלומר היא לא הגיעה אל השלמות, אלא זה הבן שלה בנימין. באמת יש כאן סוד עצום מאוד, שבאמת מוזכר ברזין גניזין, כשאמרה רחל, יוסף לי אדוני בן אחר, לפי הרמח"ל, מה זה יוסף לי בן אחר? זה משיח בן דוד, היא רצתה מה שנוסף במשיח בן דוד. אסף אלוהים את חרפתי, זה אלוהים, זה בחינת אלוקים, זה יוסף, זה הטבע, זה העולם הזה. יוסף אדוני לי בן אחר הוויה, זה כבר, היא לא רוצה לקחת גם את החלק של לאה, דיינו כבבקה. את שלה אמרה הראשונה, עודה לשם, כן? יהודה. עכשיו, אתה עודה לשם. אמנם, בעצם, לאה היא עולם אילאה, תיקון עד על מה אילאה. בגין כך להמיטה באישה אתה, זה לא הזמן שלה, זה לא קשור לארץ. מה שכן רחל, הגיעה לארץ, ילדה, גמרנו, זהו. עשתה את החלק שלה, מה שכן לאה, לא. גם שהיא לא יולדת עכשיו, וגם היא, אבל לא הגיעה הזמנה, היא לא קשורה לבחינה עכשיו של תיקון הארץ. וב,
ובגין כך למיטת באישה אתה, וכל עובדות אליה בתקס העינון, וכל מעשים שלה זה הכל בחוסה, ולא נראים. כמו שלמדנו כבר, כן? בגין דעלמא הילאה יהיו בהתקסיה, בגלל שכל העולם העליון הוא כולו בעצם מכוסה. ודלה בגליה, ובגין כך לה התקע מיתתה דלאה כמיתתה דרחל. בכלל, איפה כתוב שלאה מתה? יעקב מת במצרים, ביקש להביא אותו לארץ ישראל, כן? ועשו מה שעשו להביא אותו ב... רכב רע ופרעוש הלך, שליחים וכו'. אבל איפה לאה? מתי מתה? לפני שירדו למצרים? אחרי שירדו למצרים? הביאו אותה? מתי הביאו אותה? לא מוזכר כלום. לכן, נכון, אנחנו יודעים שהיא במת המכפלה, כמובן, אבל הנקודה שלא מוזכר מיתתה, היות שאין עניין, בלימוד הזה, כמו שלמדנו במיטת שרה וכו'. בגין דעלמא הילאה היא בדקסיה, והכל צריך להיות מכוסה גם אצלה. ובגין כך, לא התקנת אותה גם בלילה שהיא בעלה חתונה, אף אחד לא יודע אותה, לא מכיר אותה. בשוכבה ובקומה. זאת אומרת, שהכל נעשה בדקסיה, אם לא, לא היה נעשה התיקון. באמת יעקב רצה את רחל, אבל נתנו לו הרמאי, הביא לו את לאה. כשקמה לאה, כשקם יעקב אומר, רואה את לאה. אומר, למה את אמרת לי בלילה שאת רחל? אמרתי, יעקב הרגיש משהו, מי את? אז אני רחל. למה שיקרת לי? ולמה אתה שיקרת ליצחק אביך, שאמרת לו, אני עשיו, אני רחל. כלומר, אתה רוצה לקחת את הידיים, כי יכול של עשיו, התיקון של החיצוניות, כן? כמו שלמדנו. אז גם אני עכשיו לוקעת את התיקון של הלידה, של החיצוניות, של הזיווג. למה יעקב בחר לו דווקא את רחל, אבל לאה עכשיו ולוקעת את הסימנים של רחל, כאילו בדיוק כמו יעקב שלובש את הבגדים של עשיו, כך לאה לובש את הבגדים או את התכונה של רחל. לכן לא הכיר, בגלל שהתכונה... היא תפסה אותה התכונה של הפיתוי, של הנחש, שבעצם תקנה את זה, אבל באמת הפיתוי, זה נמצא בחיצוניות, ביפת תואר. זה לא בלאה, זה ברחל יש הפיתוי. אבל מן השמיים גלגלו את זה בדרך כזו, כדי שדווקא יתחיל הגילוי, התיקון של הפנימיות, לפני שיתגלה התיקון של החיצוניות על ידי רחל. בינתיים רחל הכרה. עד שכבר לאה עשת את כל הילדים כמעט, כן? וכלומר הביאה את הכל, ואחר כך יש את התיקון של זה. לכן באמת התיקון של מן השמיים עשו, גלגלו שיעקב יתחיל בתיקון של לאה, ולא בתיקון של רחל. למה? הגם שאם אנחנו מסתכלים, בעולם הזה, איך התחיל האדם? במה כל הוא מתחיל? בנשמה או בגוף? ויעש אלוקים את האדם מן העפר, כן? אז זה תיקון החיצוניות. אחר כך ויפח אלוקים, רוח באפו, זה הפנימיות, זה הנשמה. אז אם כן, גם ריבונו של עולם, בבריאה, מה כתוב? בראשית ברא, אלוהים. מה זה אלוהים? חיצוניות, הטבע, הבריאה. לתולדות השם ורד, זה ברמה, אחר כך שאברהם אבינו, או שהתחיל שם, אז החל לקרוא בשם השם וכו', אז יש עוד כבבקה. אבל בעצם אלוקים קודם להוויה, זה לא נכון, אלוקים לא קודם להוויה. הנשמה היא נמצאת בעולם הנשמות לפני שיש גוף. אלא שמחכה שהגוף יעשה. וכאן היה תיקון הפוך על הפוך. ואם לא היה תיקון כזה, אז היה המצב כמו חיצוניות פנימות, קליפה ופרי. ישמעאל, יצחק. עשיו, ויצא ראשון עשיו, יעקב. הראשון יהיה רע, תמיד יהיה רע, יהיה קליפה. אבל לא עכשיו, הראשון יהיה טוב גם כן. זאת אומרת, גם שראובן פספס משהו, את הבכורה, ואחר כך, בגלל שכוונתו של יעקב הייתה ביוסף, לכן בכור שורו הגיע בסוף הבכורה ליוסף. אבל ראובן הוא
לאן אני בא, איפה אני הולך, זה כל התיקון של ראובן שהיה ערב ליוסף באותו יום, והנה עכשיו, ומי לקח את המלוכה, זה מי שהצטע בעריבות שלו, זה יהודה, אני ערב, במי? בנאה, בבנימין דווקא. למה יהודה הוא זקוק לבנימין? כדי להתחיל את המלוכה. ולכן הזוהר אומר, כל העיכוב הזה לצורך בנימין, לא בגלל שעכשיו ילדה, הרי שימו לב, ותלד רחל את יוסף, יוסף אומר, אני רוצה ללכת, למה אתה לא הולך? בגלל כסף. מה קרה? אז יש לך הצעה של כסף, כן? שתישאר איתי, אנחנו נחלק את הצון. אז זה ביזנס עכשיו, אתה נשאר בשביל הביזנס, 6 שנים בשביל ביזנס. 7+7, גמרנו, אז תלך הביתה. ותלד רחל את יוסף, אז לך, לא. הוא לא הולך, למה? לא בגלל הביזנס, בגלל בנימין. בגלל שבשעה, מתי הוא כן הולך? בגלל שיוסף קשור בנימין, ילדה את יוסף, אבל יוסף, יוסף לי השם בן אחר. זה הוא תמון בו את אחיו שבאחריו. כלומר, ההכנה, ההזמנה, בשם שלו יש ההזמנה של משיח בן דוד. שהוא בנימין, שהוא הארץ, שזה כל אחיזה בארץ, זה רק בזכות בנימין, לכן הוא היחיד שנולד בארץ. עכשיו, אומר הזוהר, הוא בגין כך, למיתת באישה אתה, לכן לא יצטרך למות, זה עליה, לא עובדו ידע לה, בקסיה, אינון בגין גם מילה, בקסיה, בגלל שהיא כולה, ולא כמידתה של הרעיל, בתך הזה, דאחי ובדי, בגין דה על מילה, כל מילה בקסיה, כל העולם כולו, העליון הוא בכיסוי, כמו לאה, ולכן בלאה, היה צריך את הכיסוי, גם בזיווג, גם בקבורה שלה, בכל. עושים את הריקודים ואת השמחה ואת החתונה של לאה, ובסוף, של רחל, סליחה, ובסוף זה לאה שהיא באה. וכאן זה, ודאי יש סוד גדול מאוד, איך הפנימיות פועלת, דרך החיצוניות. אבל היא צריכה לפעול בהתקסיה. וכל מיני בדיגה, בגין כך התקסיה, כן. התקסיה גם כן במרת דקפלטה, מערת המכפלה, שהיא גם כן מחוסה בתוך מחוסה, דיינו בכיסוי, ורחל בגילויה, דאורחה, איפה כבר רחל? על הדרך. כל מי שהולך רואה אותה. זאת אומרת, היא עומדת בדרך ומבכה על בניה. כאילו בדרך הכוונה לא הגענו למנוחה. ורחל בגילוי דאורחה, ודה בסיטרא דוד גליה, בתקסיה עלמא הילה את ראשיים, דכתיב, ותאמר אליה באושרי כישוני בנות. הפנימיות היא תמיד מאושרת. היא לא זקוקה לכלום, כמו שכתוב באושרי, אשר, כן. ובגין דה כל אחד, דה כל אהב ומעמד הילה, החינים ויכול אתה דכין עלמין, דה בתגליה דכסיה, וכל דבר, כל מציאות מחולקת בפנימיות וחיצוניות, ואנה נאמר ברכינן לקודשא בריך הוא אלא בטרין עלמין. ואנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא גם כן בשתי בחינות, ברוך אדוני אלוהי ישראל, מן העולם ועד העולם. בינה ומלכות, לאה זה סוד הבינה, זה עולם הבא, ורחל זה העולם הזה. בגין כך עלמא הילה. דרך אגב, משה רבנו, הוא לא נכנס לארץ ישראל בגלל שהזיווג שלו היה בזיווג לאה. והעניין של אבן מעשו הבונים, זה לפי הזוהר שמשה היכה את הסלע. ואז בעצם, הוא אין לו את הקשר הזה בתיקון של הארץ, של החיצוניות. מה, אנוכי הריתי את העם הזה? להגיד, תביא לו בשר, להביא לו לאכול? אז הוא לא עוסק. זה לא, העסק שלו הוא תורה, הוא חוכמה, הוא לא בא בבשר. תביא להם מן, מאכל רוחני, המוציא לחם מן השמיים, אני מוכן. כן, אמן בזכות משה, אבל להוציא לחם מן הארץ, זה יהושע, זה משה בן יוסף. זה הכובש את הארץ, זה יוסף. אבל כאן אימתנו את הכוחו של יוסף. דיינו, הזוהר נותן את הכוח יותר לבנימין, שהוא השלמות.
בגין כך על מהילה קרינן, הוא וקרין אלה על מדתה, אתה, כן, הוא, ברוך אתה, הוא, אתה, בגין די הוא ברוך מעל מהילה, בגלל שהוא ברוך קודם כל מהילה מהילה, ואחר כך על ידי הצדיק, על ידי הנער, שהוא הצדיק, אז הוא משקה את הגן, את המלכות, ברוך את מציון, שוכן ירושלים, ולדי ציון יהיו ברוך, דיינו יש ציון ויש ירושלים. ובעצם ציון וירושלים הם רומזים גם כן על ווקה, על, על היסוד ועל האתרה. נסיים, ויקש ילדה רחל את יוסף, אמר רבי יהודה, אתה חזה שלמותה די עקב דלה באה למיזל, אלא ברשותי דלבן. ויתם הזימנה חרינה המילה אזי ברשותיה. אומר רבי יהודה, לכאורה יעקב, הוא רוצה לצאת בשלום. הכוונה, להגיד שלום כל טוב ללבן. אם ככה, אז למה פעם השנייה כשיצא, פעם ראשונה שרצה לצאת, קיבל הצעה, נשאר, לפי הפשט. פעם שנייה הוא לא ביקש כלום, בעברה. אז למה לא שאל, והייתם עזים נחרין על המלה הזיל ברשותי, אלא בגין דדחיל יעקב, דלי שבוק לה, והשתלימו תרסח שביטין. פחד יעקב שיעצור אותו עוד על איזה, על איזה, איזה משרה, ואז יוולד מי? ה-12 בערוץ לארץ. וכל מה שהסביר למעלה, הוא לא רצה שהשלמות של הקומת הגוף תהיה בערוץ לארץ, אלא תהיה בארץ ישראל. התרסה שביפתין שהשתלם בארץ ישראל, ועמדה כמן, דחמה, דמטה, שעתה, דבנימין. עכשיו ראה שהיא הגיעה, רחל, היא כבר הגיעה לה, להיריון, וזה הזמן שבנימין שעומד להגיע, בוא נלך מהר. כלומר, כל הסיפור שהתורה מביאה, שיעקב בא ומספר סיפור ל... לנשותיו, אומר לה, תשמעו, אבא שלכם רמאי, רמאי גדול מאוד, ואני כבר נמאסתי, אני רוצה לחד, והקדוש ברוך הוא התגלה אליי. אבל לא מובן את הסיבה האמיתית. הסיבה האמיתית, אז הוא מגלה אותה, בגלל שבנימין עומד לבוא, ואסור שיבוא בחוץ לארץ. דמנת אשר דנימין כמה דת, אז ויברחו בכל אשר לו. וכיוון דיטלית בנימין, התקשרת שכינתה בכולו שבטי. רבותיי, מי מחבר את הכל, מי המשרה את השכינה, זה בנימין, שהוא אחרון. המלכות, השכינה, זה מדרגה אחרונה, ונטלה בטה בקורו, ואז הוא לוקח את הכל, את הבית. תראו רבותיי, נכון שיש לנו בעיה גדולה עם בנימין. צריך לדעת שבאופן גיאוגרפי, בנימין, איפה שעומד המזבח, חצי מזבח, איפה נמצא בנימין, השטח של בנימין, שם איפה שיש, נו, שיוצאים מירושלים, שהולכים למעלה אדומים וכו'. אז מתחיל שם בנימין, שבט בנימין. אבל ירושלים, חלק של המזרח זה בנימין. והמערב זה יהודה. כלומר, תחלק את הר הבית, חצי ולמטה, זה בנימין, וחצי הוא, ולמעלה, הכוונה לקראת מערב, יהיה יהודה. ואז עכשיו, בנימין הוא בעצם, זה השלמות. תראו מה קרה לעם ישראל, כשירובעם בן נבט מלך, אז איך התחלקו השבטים? 10 שבטים הלכו. עם מי? עם יוסף, עם ירובעם. וחצי שבט בנימין. אז בנימין מחולק. נפרד, יוסף רוצה לקחת אותו, ויהודה רוצה לקחת אותו. למה שניהם יודעים שהמלכות תלויה בו. זה כל העניין של חצי שבט בנימין. ולכן יהודה אומר ליוסף, אני ערב, לא ילך. אבל יוסף הוא מספיק לו, אם ייקח את בנימין, אז שכל עם ישראל ילך, הוא לא צריך אותם. הוא זקוק רק לבנימין באמת. לכן, זה לא רק תחבולה שעשה יוסף. אלא רצה לקחת ממש את בנימין, אבל ויה כי לא יוכל לו, שזה להרוג ולהרג, זה לא ילך. לא ילך. בנימין הוא יחזור איתי, או אני נשאר איתו. יהיה מה שיהיה, בנימין יחזור לאבא שלו.
כיוון דיצל בינה מנקש השכינתה בגור שוויטים ונטלה בטה בקול ביעקב, אבא ידע ברזה דחוכמתה. דגד השתמות, אז השוויטים נשכינתה התקשר ונתקשר בהו. יעקב ידע, כשיוולד השבט, דהיינו הבן ה-12, אז השכינתה שכל הצירופים שלה מתקשטת ומתקשרת בהם. ואז רחל צריכה למות. בגלל שעכשיו מתגלית הבחינה של השכינה האמיתית. למה רחל זה השכינה בגלות, כלומר זה ההנהגה של השכינה עם ישראל בגלות. אבל עכשיו צריך את ההנהגה הפנימית שהיא יסוד הבינה, ולכן רחל היא רק בדרך. אבל אחרי שהביאה את בנימין היא שלימה, היא את כל העסק, ואז עכשיו אין לה כבר מה לעשות. זה אולי אפשר להבין הרבה דברים, כאילו שאול היה רק צריך להתחיל בבשל בנימין, היה צריך להתחיל את המלוכה. אחרי שהתחיל, יונתן הבין שהוא לא ממשיך. זה דוד. בן ענבת המרדות, שאול הוא כועס על בנו, על יונתן וכו', אבל יונתן הוא מבין שאנחנו, דיינו בנימין, שאול, נכון שזה הפיתוי, זה הבקשה של העם. זה בחירה, זה הבחירות של העם. דוד זה בחירה מן השמיים, מצאתי את דוד עבדי. הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, לך, לך תמשך את דוד עבדי, תחפש אותו, תביא אותו. אבל העם זה לא הבקשה של העם. דוד זה כמו לאה, זה בדקסיה. הוא לא אפילו לא נמצא, כשבא הוא לא מושא אותו, בגלל שהוא בדקסיה. המשיח הוא בדקסיה. אמיתי, כן, לא משה השקר. בשביל השקר הם בדגליה. מה שבנוסף, אין בעיה, הוא יכול להיות בדגליה גם כן. אבל סוף פסוק, היא רחל אחרי שביאת בנימין. אז השכינה, עכשיו, מי הקדוש ברוך הוא יבחר? יכול להיות, כמו שרמח"ל מסביר בפרזין גניזין, שרצונה של רחל, שבנימין יהיה משיח בן דוד. שבן דוד יהיה, יבוא מבנימין, לא יבוא מלאה. זה מה שהרמח"ל מסביר, בכל האורך של ויזכור אלוקים את רחל. גם הזוהר בהמשך, מה זה ויזכור? מה זה זכירה? הרי יוסף זה הפקידה, פקוד יפקוד. והפקידה זה בעניין של הראשון, שהוא בסוד הדין. שהוא יוצא בסוד כל דודי דופק, כמו שאנו אומר הגאולה. וזכירה, זה בסוד החסד. זה כבר העניין של הזכר. זה מה שמל דוד. לא, אז כאן, בפירוש הזה, ביזכור אלוקים את רחל, הרמח"ל מכניס את משיח בן דוד, גם הוא המתגלה. זה רק על ידי יוסף, לכן אי אפשר. אי אפשר גם לגילו של משיח בן דוד, בלי המשיח בן יוסף. בגלל שגם ביוסף, נמצאת לא רק התקווה של הגאולה, פקוד יפקוד אלוקים אתכם. לא אתם שלחתם אותי, אתם לא עשיתם כלום, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. לא אתם שלחתי, הקדוש ברוך הוא שלח, כי למחיה שלחני אלוקים לכם, לטפל בחיצוניות, בכלכלה שלכם. אבל דעו לכם, אתם תצאו מזה. מי אומר פקוד יפקוד? זה יהודה? נכון שיהודה בגושנה, יהודה הוא נמצא בתוך הגטו. הוא לא אכפת לו מה ילך יקרום, הוא תן לו את התלמוד שלו, את הגמרא שלו, ואת הזוהר שלו, ילמד וזהו. הוא לא מעוניין, לא, יוסף, אנחנו נצא מכאן. ומשה כל הזמן מחפש את יוסף. משה מחפש את ארונו של יוסף, למה אם לא יוצא יוסף, אף אחד לא יוצא מכאן. זאת אומרת, שגם משיח בן דוד תלו במשיח בן יוסף. לכן, גם פקידה וגם זכירה, מוזכרת אצל רחל. פקידה אצל יוסף, אבל זכירה אצל רחל, היות שבעצם היא מביאה את השתי בחינות. ולכן יהודה, מטרף בני עליתה, איך הוא עלה? איך הוא עלה? מה פתאום יהודה? למה יהודה? למה הוא לא גרם את כל מה שקרה ליוסף, את כל הצער של אבא? הוא לא הגורם? מטרף בני עליתה, לא, בגלל הערבות. אז אם כן, מי מביא את יהודה למלכות? בנימין.
זה מה שאומר הזוהר. לכן בנימין, זה הייתה, זה מה שחיכה יעקב. לא של שתלד רחל את יוסף, את יוסף. זה מי שבא עם יוסף. מי בא עם יוסף? זה בנימין. אחרי שהייתה, התחילה, עכשיו הגיע זמנו, אז עכשיו צריך ללכת מהר, בגלל שלדתו היא צריכה להיות בארץ ישראל. ברוך לעולם, אמן ואמן.